ברוכים הבאים למשפחת הקריה האקדמית אונו. אנחנו בטוחים שאתם מתרגשים כמונו. בוודאי יש לכם שאלות רבות. בדיוק בשביל זה אנחנו פה. לפני שנכיר לכם את האתר שלנו, רצינו לספר לכם מעט עלינו. הקריה האקדמית אונו הוקמה בשנת 1995. מטרתה העיקרית היא להפוך את החברה הישראלית לחברה משלבת, רב תרבותית ומשגשגת. אנו דוגלים בערכים של מנהיגות, חדשנות ותעוזה חברתית. כיום אנו המכללה הגדולה ביותר בישראל, ובה 18,000 סטודנטיות וסטודנטים ו-41,000 בוגרות ובוגרים. אנו מעמידים את ההצלחה המקצועית וההגשמה העצמית שלכם, הסטודנטים, במרכז החוויה האקדמית, ועושים הכל כדי שחוויית הלימודים תהיה מרתקת, אפקטיבית, מרחיבת אופקים, וכדי שתקבלו את כל הכלים אשר ישמשו אתכם בהמשך דרככם המקצועית. לכן, נשמח אם תנצלו את היחידה לפיתוח קריירה שלנו, המציעה ייעוץ ומגוון רחב של סדנאות, שמטרתן להעצים את היכולות האישיות שלכם בשוק התעסוקה. כמו כן, קיים מרכז מתנה, שהוא מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, שנועד לאפשר לכל סטודנטית וסטודנט בעלי לקות למידה, מוגבלות או קושי בלימודים מסיבה כלשהי, ללמוד באופן הטוב ביותר. חשוב שתדעו שהמנהלות, אנשי הסגל, דקנת הסטודנטים ועובדי הקריה האקדמית אונו כאן כדי ללוות אתכם ולהעניק לכם תמיכה ועזרה בקמפוס או בצורה מקוונת. ועכשיו, לאחר שמכירים קצת יותר, נציג לכם את האתר שלנו, שבו תמצאו תשובה כמעט לכל שאלה או עניין. והוא כמובן מאפשר לכם לפנות באופן ישיר לכל גורם שתצטרכו. שנתחיל? זה פשוט. בשלב הראשון, עליכם להיכנס לאתר הקריה האקדמית אונו. בכתובת www.ono.ac.il. קל. אופן הכניסה לאזור האישי, הנקרא גם תחנת המידע לסטודנט, ישמש אתכם במהלך כל שנות לימודכם. בתחנת המידע תוכלו למצוא את המידע החיוני לכם, כמו מערכת שעות, לוח זמנים אקדמי, לוח בחינות, פנייה למחלקות האחרות, תקנון, הנפקת אישורים ומסמכים חתומים, כניסה לאתרי הקורסים ועוד ועוד. כדי להירשם ולקבל סיסמה, עליכם להיכנס בסרגל הראשי לכניסת סטודנט, וללחוץ על סטודנט חדש, כניסה ראשונה למערכת. שם יש למלא את הפרטים האישיים בשדות הנדרשים, ובסיום התהליך ישלח אליכם קישור למייל, אשר יוביל אתכם לעמוד החלפת סיסמה בידיעון. הקישור ישלח לסטודנטים שסדירו שכר לימוד. כעת, עם הסיסמה שקיבלתם, תוכלו להיכנס לתחנת המידע לסטודנט, בהזנת שם משתמש שהוא מספר תעודת הזהות שלכם, והסיסמה שבחרתם. לצפייה במערכת השעות, יש להיכנס בסרגל הראשי למערכת שעות, ולבחור מאפשרויות התצוגה הקיימות איך תעדיפו לצפות במערכת. בתצוגת יומן אישי, מערכת שעות תאריכית או רשימת מערכת שעות. לצפייה באתרי הקורסים באתר, עליכם להיכנס בסרגל הראשי לקורסים ולבחור את הקורס הרצוי. באתר הקורס נמצא כל המידע החיוני לקורס. רצוי ללחוץ בסרגל הימני על האפשרות של הצגת הכל, וכך תוכלו לראות את כל המידע הרלוונטי לקורס, הכולל סילבוס, חומרי עזר, מצגות, הודעות ועוד. דרך אתר הקורס ניתן לפנות למרצים בלחיצה על פנייה למרצה. אם רצונכם לפנות למחלקות האחרות בקריה, תוכלו לעשות זאת באמצעות הסרגל האישי בקטגוריה כללי, ולבחור את המחלקה הרצויה לכם. למנהל סטודנטים, למדור שכר לימוד, לספרייה ועוד. זכרו שזו הדרך היעילה והמהירה ביותר לקבל מענה. להנפקת אישורים ומסמכים חתומים דרך האתר, יש להיכנס בסרגל האישי לאישורים, ושם לבחור את האישור המבוקש, חתום ומקורי, כמו אישור לימודים, מערכת שעות, גליון ציונים, אישור התאמות ואישור בדבר גובה שכר לימוד. כל האישורים חתומים ומקוריים ונשלחים למייל האישי. בכישורים חשובים באתר אפשר לצפות בדף הבית בקטגוריה כישורים חשובים. שם תמצאו למשל כישורים ללוח זמנים אקדמי, תקנון לימודים, תקנון משמעת ועוד. הכירו את מתנה,
מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, ייחודי לקריה האקדמית אונו. אפשר להגיע לקטגוריה זו דרך דף הבית, ושם נמצא כל המידע והשירותים שהמרכז מעניק, כמו אבחונים והתאמות בדרכי אבחנות, התאמות נגישות ותמיכה לסטודנטים בעלי מוגבלות, סדנאות וייעוץ פרטני בנושאים מגוונים, חונכות אקדמית ועוד. כל המידע הנחוץ זמין לכם גם בדף הבית, בקטגוריה פורטל הסטודנטים. הבטחנו לכם שפשוט, לא? אז הצלחה רבה בלימודים. אין לנו ספק שתהיה שנה מרתקת וחוויה נפלאה. תודה שבחרתם בקריה האקדמית אונו.